בום! נעלם לו מנוע. אני הולך לטפל במנוע השני. יאללה, אנחנו הולכים להרוג אותו. אוקיי, הרצתי לו טורה אחת. טורה קדמית עלך. מנוע עלה. עוד מנוע. זהו, מת. הוא מת. פיצצתם אותו? כן. הפיצוץ שלו גם יהיה פנטיזי. אבא ועכשיו אני יופי. וואי. באמת, זה כל כך מספק מזה שעשינו פה הרבה מלחמה.